נועל, תשאירי חזק ואחרי זה אני אראה לך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. רגע, עכשיו לוטם, עכשיו לוטם. היום יום הולדת, נועה, חכמך. רגע, תשים יד. היום יום הולדת, נועה, זוז. שמח. ועזר לה. פה. ריח, ימי. רגע, קודם תשים, טוב, את, סליחה. היום יום הולדת, נועה, שמח. היום פורח, יום הולדת, נועה, שמח. את רוצה לשיר עוד שיר? כן. איזה שיר? יום הולדת משמח. יום הולדת שמח, ושיר אחר תשאירי. מה? תשאירי שיר אחר. קוראים לו? לשיר האחר הזה? בואי נשיר שיר של רינת עידו. יוצא. לא? אז איזה שיר את רוצה לשיר? יום הולדת של נועה. בא לך יום הולדת של נועה, את רוצה לשיר עוד שנה ו... לא, אז מה את רוצה? היום יום הולדת, עוד שנה ועוד שנה. היום יום הולדת, עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. היום יום הולדת לנועה, חג שמח. היום ברכות. רגע, קודם תשימי לשיר. היום יום הולדת ברכות. בא לך... ברכות. עכשיו את יכולה לראות?